career-oriented education in a hands-on. I gotta find my way back to summer paradise. John Paul Simple Plan. My heart is sinking as I'm lifting up above the clouds away from you. And I can't believe I'm leaving. Oh, I don't know what I'm gonna do. But someday I will find my way back to where your name is written in the sand. Playing in my brain, 'cause I remember every sunset. I remember every word you said, and we were never gonna say goodbye. Yeah. Singing la da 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 da. Tell me how to get back to summer paradise with you. And I'll be there in a heartbeat. Quick time, girl. Oh, I'll be there in a heartbeat. Quick time, girl. Oh, tell 'em. my soul is broken, streets are frozen. I can't stop these feelings melting through. And I'd give away. היי כולם, איזה כיף שסוף סוף יוצא לכם לשמוע את הקול האמיתי שלי ולא רק לראות אותי כותב. אני כל כך שמח שיוצא לי לדבר איתכם סוף סוף, גם אם זה ממש עכשיו כשאני עוד שנייה עוזב. טוב, נעזוב את הקול הזה, נעבור לקול האמיתי שלי. טוב, אז החלטתי עכשיו כשממש אני שנייה לפני פרידה להקליט. פשוט במקום לכתוב כל הזמן, במקום לדבר רק באותיות, החלטתי עכשיו, רגע לפני שאני עוזב, שזה זמן טוב להיפרד דווקא בצורה מיוחדת, במילים, בדיבור, ולא רק במילים כתובות. אז רציתי קודם לומר שלום. רובכם לא שמעתם את הקול שלי, אני גם לא שמעתי את הקול של רובכם, זה לא פייר. אבל לא נורא. אז רציתי באמת לומר לכם את מה שכבר כתבתי בטח מיליון פעמים. רציתי, מה? שנייה, פושקין רוצה להגיד לכם משהו, רק רגע. הנה פוש, זה המיקרופון. תודה, איזה חמוד הוא. טוב, הוא שמע עליכם המון דברים, אני כל הזמן מדבר עליכם כמובן. וזהו, אז רציתי קודם כל באמת לומר לכם בשיא הכנות שהייתה לי תקופה מדהימה, עם כל הקשיים ומריבות ובעיות ודברים שלפעמים היו בדרך. הייתה תקופה מדהימה, תקופה כל כך טובה, כל כך כיפית, כל כך מיוחדת, שבאמת לא הייתי מחליף אותה בעד שום דבר. בשלוש שנים האחרונות הייתם חלק כל כך משמעותי מהחיים שלי, ואני משוכנע שעדיין גם כשאני לא אהיה כאן אתם עוד תהיו. אני חשבתי עליכם באמת המון, גם בלי קשר למתי שהייתי בפורום או מתי שהייתי באקולוקו. אני, כמו שהבנתם, דיברתי עליכם עם פושקין, עם חברים אחרים. היו כל כך הרבה פעמים שבהם פשוט פתאום חשבתי על איזה משהו וישר רצתי לפורום לספר לכם, לומר לכם, לצחוק אתכם. אני באמת לאורך השנים הרגשתי יותר ויותר מחובר אליכם, יותר חלק מכם, ומהר מאוד גם למדתי מאוד לאהוב אתכם. כמו שכתבתי עוד בהודעה שהודעתי בה על הפרידה, שאני למדתי לאהוב גם אתכם אחד באמת מההיכרות האישית שיש לי עם הרבה מאוד מכם, וגם באמת לאהוב אתכם כקבוצה של הסיירים, קבוצה של מי שנמצאים המון בפורום יחד איתי, וגם כשאני לא שם. באמת למדתי כל כך לאהוב אתכם, ואני הולך ממש להתגעגע אליכם.
אני לסיום גם רוצה לאחל לכם מכל הלב שיהיה לכם רק בהצלחה, ולא רק בבית ספר. בית ספר זה מאוד מאוד חשוב, אבל בהצלחה בכלל, שיהיה לכם רק טוב, הרבה אושר, הרבה אהבה, הרבה שמחה, גם הרבה מאוד סיפוק, שתרגישו מסופקים בחיים, וכמה שזה נשמע מוזר, אני מבטיח לכם שזה אחד הדברים היותר חשובים שיש. תשמרו על המיוחדות שלכם, ייחודיות, איך שנרצה לקרוא לזה. כמו שאתם יודעים, היצירתיות מאוד חשובה לי, אז תמשיכו לעשות כל דבר, גם אם אתם חושבים שאתם לא הכי טובים. פשוט לכו על זה, תעשו, נסו, תתנסו. בקיצור, באמת, שיהיה לכם הכי טוב שבעולם. אני אומר את זה באמת מכל הלב, אוהב אתכם המון, אני כבר מתחיל להתגעגע. יואב.